הייתי אצל פרופסור דייוויד, מאוד נהניתי היום. שמחתי לעזור לך וללמוד דברים חדשים. גם אני נהניתי, אבא. נתת על דברים אנשים. יופי, אעזור לך. יש מלא עבודה. בסדר, תעזור לי ואחר כך נלך הביתה. דייוויד, הכל בסדר? האם אבא היית מאוכזב ממני? לא בני. פשוט, גיליתי הרבה דברים חדשים, ואני מבין איך שאשמח לדבר. אבא, מה נגיד לאמא על כל הזמן שהיינו בבית הספר? אל תדאג, אספר לה את כל החברות שלך בבית הספר.